רוצה להגיד שתי מילים, אותו של אריק. שם איזשהו זרקור גם על החיים האישיים שלו ועל הנושא של חזרה בתשובה של הילדים, של אורי זוהר, חברו לחיים, כלומר אפשר להגיד חברו לדרך בעצם. והשיר שאני אשיר עכשיו נוגע לנושא הזה. ביקשת את זה בערב הקודם, אבל פה אתה שולח מלא, אז אמרנו נשים את זה בערב הקודם. הוא חזר בתשובה, הוא לומד עכשיו תורה, ואיתו האישה והילדים. עברה השנה, שום דבר לא השתנה, זאת המנגינה והמילים. Whoa, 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 whoa.